בוקר טוב משפחת הרסו, אנחנו בסטרס שלא יאמן. אתם שומעים את מיילושקי משתעל שם ברקע. הקטנצ'יק עדיין חולה. מסתבר שהווירוס הזה או מה שזה לא יהיה לא עוזב לו את הגוף. אנחנו עכשיו הזמנו מקומות לחופשה שלנו ואנחנו בעצם בדרך לרופא, נוסעים לקופת חולים. יש מצב שכל הנופש הזה מוטל בסימן שאלה אחד גדול, בגלל שאנחנו לא יכולים לצאת עם מיילושקי אם הוא לא מרגיש טוב. אני רוצה שהרופאה תבדוק, תגיד מה היא אומרת. אני מאוד מקווה שזה באמת רק הסוף של הסוף של הווירוס. אני ומיילושקי פה בקופת חולים. לא ככה רציתי להתחיל את הנופש שלנו, ואני לא רוצה לנסוע איתו ככה. ואם הוא לא בסדר, הוא צריך להמשיך לקבל טיפול. אז לצערי אנחנו פשוט לא ניסע לנופש היום. אמושקי תתבאס ממש, וג'וזף יתבאס ממש, ואתם תתבאסו ממש. קטני. אז בואו נחזיק אצבעות. מה שלומך, דוקטור? לא? מיילו. מיילו. הוא מיום רביעי עם הרבה נזלת, משתעל. היה לו חום 38.5 הכי גבוה. כן. מה ראית? פעם אני אלך לזה. And the doctor says I'm fine. One and more. אז מה זה וירוס וזה בעצם יעבור? יופי, חדשות טובות. זה לוקח זמן כי זה קטן. אבא. כן, אבא. אבא. אבא? אתה רוצה את אבא? מי היה ילד גדול וטוב שקיבל מדבקה? בוא נעלה למעלה נקנה. עכשיו שירדה לי אבן ענקית מהלב ואני יודעת שמיילושקי בסדר, אפשר להמשיך לכיוון הנופש הזה, אבל לא לפני שאני אעשה עצירה קטנה בסופר פארם לצילומים, שאני אספר לכם עוד מעט מה בדיוק אני הולכת לעשות כאן. אז אני אתחיל בלאסוף לי את כל מה שאני צריכה לטובת הצילומים. גרנדיוז אייליינר, ואני רוצה גם את המסקרה לגבות של אנקום. הנה המסקרה לגבות. הבוסם הזה, שהוא אהבה חדשה שלי. מקרליין, אהבה חדשה שלי, היא הסקיני בולד. האמת, היום אני עם הבולד. הבולד המסורתית, הרגילה. תסתכלו איך היא מפרידה את הריסים מוש מוש מוש. גיליתי את הסקיני בולד ממש עכשיו, כאילו הייתי הכי סקפטית לגביה. תראו את המברשת שלה. תקשיבו לה רק שאני גומר לה, מה לעשות. וזה מוטי החתיך. זו המברשת. נכון, זה נראה כאילו אין פה כלום? יש פה בפנים מין תעלות קטנות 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 קטנות, מתלבשות לנו ככה על הריסים, מפרידות ומעגלות אותם מושלם. שלום למשפחה, לפמיליה. הנה הם, ג'וזף והקטנטנים. שלום לחיים שלי. שלום, אתה לא נרדמת? אתה לא נרדמת? רגע, אני עם המצלמה, בגלל זה אני לא מצליחה. מצלם ומשים. אצלך? יא, תראי, קיבלת גם הפתעה. ארנק? קיבלת ארנק הפתעה? כן. אז אחרי ארוחת צהריים, כולם פה באוטו מנומנמים. את לא אומרת את זה טוב. הקטנים כבר מעולה. מה אני לא אומרת טוב? צריכה להגיד. אז אחרי ארוחת הצהריים הכי טובה שאכלנו בחיים, ואנחנו עכשיו טסים לנופש הכי טוב שאי פעם עשינו בהיסטוריה של הערוץ שלי. ככה צריכה להגיד את זה. פשוט חסכת לי להכניס חיקוי שלך בבלוג, כי הבאת החיקוי של עצמך. החיים שלי נופלת. הנה המיילושקיפי, הנה האם הפטושי. אנחנו עוד מעט נעצור להתרעננות קלה, ואז נמשיך לכיוון המקום הכי מטורף, הכי אדיר, הכי פסיכי בחופשה הכי טובה שמשפחת הרסוב ראתה מימיה. בואי. מה אתה אומר? לגבי החיקוי הזה? כן. צולע ביותר. או טעון שיפור. אין לי עוד מה להגיד. פשוט נתראה במקום. אני לא מאמינה. אנחנו סוף
בסוף מגיעים. עוד שתי דקות לפי הווייז, אנחנו הולכים להגיע למקום הכי הורס ever. החופשה של הטרסוב היא חופשת משפחת הטרסוב. קבלו בנוף, קבלו בנוף. אנחנו הגענו למושב עין יעקב, ובמושב עין יעקב נמצאת אחוזה מטורפת, הלא היא ידועה גם בשמה אחוזת מליבו, או האחוזה של גברת אחת מאוד מאוד מיוחדת שאתם מכירים היטב מהטלוויזיה, שני אלון. מה את לא אוהבת? אנחנו הולכים לקבב. אנחנו לא הולכים לקבב. למה את חושבת שאנחנו הולכים לקבב? לא רוצה קבב קורדי? למה? מה? למה? את לא אוהבת קבב קורדי? אתה תלך לקבב ואנחנו נלך, למה לא? אבל אני לא אוהבת קבב. חיים! הנה אמא, הגענו לקבב. ואני אוהב את קבב. סתם אמי, הגענו לבית מלון, עבדנו עלייך. חיים! איזה יפה, איזה יפה, איזה יפה. אך, חייבת לסגור לי את השמלה. למה, מה זה? לא הצלחתי. יואו, אמא, איזה בריכה, מה זה? לא. נו, דו, נו, דו, דו. עכשיו התעורר. כן, בדיוק. אז בזמן שג'וזף ושני חופרים פה, אני אעשה לכם סיבוב קטן מסביב. שג'וזף, ראש מדהים. ג'וזף הוא המוח. הוא הבריין. עכשיו אני אראה לכם מה קורה פה מסביב. אמושי, בואי. בואו נראה לכם את הבריכה, אני והאמושי שלי. תראי להם. פה בעצם הבריכה. פה ממש. הנה המים, היא מחוסה. תראו את הנוף המהמם הזה שיש פה. מהמם. מה זה? איזה נוף? מהמם. כן. בואו נראה לכם את האחוזה המושלמת הזאת, מה יש לנו פה מבפנים. אופה. בואו נראה מה יש פה. יואו, תראו כמה יפה פה. אמושי מיד חונכת את הספות בקפיצה. כל האחוזה הזאת בשבילנו. ברוך הבא, משפחת הטרסוב היקרים. מיילושי רוצה את המתקן מים. מה זה? ניקח לי עוד אחת. אממם. אז הנה האמבטיה. היוש! חדר שינה ראשון, וחדר שינה שני. זה עוד מיטה למושקית, לקפוץ עליה. והנה סוויטת החלומות שלי ושל ג'וזף. הברבורים מחכים, החלוקים מחכים. תראה, יש לנו אפילו כזה אם אנחנו רוצים לשתות ליד המיטה. מי הרס לנו את הברבור הזה? מי הרס לנו את הברבור? Yes, who's back? מכונת קפה וקפסולות. אדון האחוזה. יואו, אמא, מה זה? מה במנפח? פלמינגו. קוראים לזה פלמינגו? וואו, זה ענק. מה זה, לבריכה? וואו, איזה פלמינגו המנפח לנו. תראה לי כמה את מהממת. תראי לי אבל כמה את מהממת. אני רציתי לראות כמה את מהממת. אני מהממת. לא, את לא מהממת. אני הכי מהממת. את לא מהממת. לא ביי, ביי ביי. איך המים? היי. שלוש. אז חיממתי למיילושקי ארוחת ערב, ותראו אותו את הקינג הקטן. אתה מחכה לארוחת ערב? אתה רואה שירים? עכשיו אמושי אוכלת ארוחת ערב. אמושי, נחמד לך לאכול ארוחת ערב ככה? באחוזה שלנו? את רוצה ילדתוש? רוצה פישה? כן, ילדתוש. את בעצם, את לא ילדתוש, את המנהלת? באת הילדה. וואו, איזה מסעדה. זה מסוכן לך, לך ילדה. זה מסוכן לך סכין, ילדתוש. אני ילדתוש, זה מסוכן לי, נכון. אחרי הפיצה, אני מסכימה לך עוגיה קינוח. עוגיה קינוח אחרי הפיצה? כן. לא, תוסיפו, אבל זה חם. נכון, היא שריפה לי על השון. זה חם, כי זה הרי. חנתי אותה עכשיו. זה עם רוטב. זה עם רוטב עגבניות. אבל זה חם, אמא. אני לא אמא. ילדה, זה חם. אני מסכימה לך גלידה עכשיו.
אפשר נשיקה? אנחנו עכשיו מתארגנים לצאת למסעדה לארוחת ערב חגיגית. רציתי לספר לכם על מבצע של אוקסיטן לגבר. ג'וזף מאוד אוהב את המוצרים שלהם. הנה למשל דאודורנט שהוא משתמש בו, שהאמת יש לו ריח פשוט אלוהי. יש להם ג'ל עיניים כזה לגבר. סוף סוף הוא הפסיק לקחת את הקרם עיניים שלי והוא משתמש בג'ל עיניים שהוא יהודי לגבר, שגם לא יש ניחוח גברי מהמם. אז יש מבצע באתר של אוקסיטן שכל מי שקונה בוסם לגבר 100 ml בעצם מקבל את התיקון החמוד הזה, והשוס זה שמקבלים בו שני מוצרים מוקטנים במתנה. ג'ל אחרי גילוח הזה של אוקסיטן, מי פנים כאלה לאחרי גילוח, טאצ'אפים אחרונים ונצא לאכול כי אני באמת גובעת. כן, מה לעזאזל קורה פה מורן? המושקית מתכוננת לשינה, הילדה יכולה לישון על ספסלים בכל מקום, יהיה לה ספסל ויהיה לה נעים. אמא, את הולכת לישון? היא כבר ישנה. אז מה אתה אומר על זה שקיבלנו בייגלה עם היין שלנו? בייגלה! אמא מבסוטית מהעניין. אני אומר לחיים. צ'ירס. אז כן, הגענו למסעדה שנקראת בלמיה במעלות הרשיחה, והמושקית החליטה להתעורר. אוי, את האמת היא חוזרת לזה. היא בטח תתעורר בשנית שתגיע הפיצה. זו הייתה המלצה של שני אלונה מהממת שאמרנו לבוא לאכול כאן, ומיד נראה אם היא צדקה או לא, כי אם לא אז נראה אותה מחר ונסגור איתה את החשבון אחר כך. זה ייתן לו עוד איזה 10 דקות של דלק הסוכר הזה, אולי תהיה רע לפיצה שלה. אני חייב להודות שאני מאוד אוהב את הז'קט שלך. מה אם היא מכר אותו? מה אם היא קנה לי אותו? אבל הוא קצת מזכיר מעיל גשם סלש בשמורות הזהב. רק חסר לי התמרור. והנה הפיצה של אמא הגיעה. בואי נגיד להם שיש לאבא יום הולדת ויגיעו לו עוגה עם זיקוק ונשאיר לו יום הולדת שמח. מה את אומרת? כן. His lying is pretty amazingly useful. תגידי לאבא, מה אתה עושה? מבריג מנורות? מריח בצ'כי, מה אתה עושה? Check the odor dance. אמושי, בואי נשאיר לאבא יום הולדת שמח. הנה, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאבא. אבא, איך זה להיות בן 26? תודה לכולכם שהאמנת בי. שאני אגיע לגיל הזה, כן. ומושקית לא יכלה לוותר על הגן שעשועים, למרות שהשעה 11 בלילה, היא עדיין רצתה לבוא לכאן. ניסינו להעביר אותה לאוטו בלי שהיא תראה את הגן, זה לא ממש עבד. איזה כיף פה. בדיוק לגודל שלך. אז כל אחד מהקטנטנים קיבל חדר. הנה מלושי, תראו את המיטה הענקית. והנה אמושי, בחדר שלה, הפרינססה הקטנה, מעולפת. ילדה קטנה במיטה גדולה. כל אחד יש לו את החדר שלו, כבר הרבה יותר טוב מבית מלון. זה מה שצריך. מיטת ההורים, סוויטת ההורים. 1, 2, 3 1, 2, 3